כותב הרב הקדוש מברסלב, ברגע שיש לאדם ניסיון של כעס, בידוע שרוצים לתת לו עשירות. יש לך עכשיו ניסיון של כעס באוטובוס, עוקפים אותך בדואר, רוצים לתת לך עליו במשכורת. חמתך רוצה לתת 1,000 שקל השבוע, זה לא 500. מה אכפת לך? שתוק, מישהו עקף אותך בדואר, הערבי, בסדר. שתוק, קח 500 שקל. אדוני, יש פה תור. איפה צירפתי לך, אומר הקדוש ברוך הוא, גם כפרת העוונות, איחוד תיקים, כפרת העוונות, אתה פעם עקפת מישהו, וכולי וכולי וכולי, ורוצה לתת לך עושר, כמה איחוד תיקים יש במישהו קטן, עוקף אותך בסופר ככה, אדוני, אפשר לעבור, יש לי 3 מוצרים, גם אני פה כבר חצי שעה, אתם לא... רציתי לתת לך, אומר השם, רציתי לתת לך. אפילו, כתוב, אפילו פסקו עליו גדולה מן השמיים, הגמרא אומרת, וכעס, מורידים אותו ממנו. כל הכועס, בידוע, לפי הגמרא, בידוע, שעוונותיו מרובים מזכויותיו. אתה רואה איזה בן מתפרץ בבית, אתה רואה איזה מישהו צועק, אתה רואה את עצמך צועק. תדע, באותו רגע, הזכויות שלך נמוכות יש לך יותר עבירות משהו. בידוע, זה הלשון, בידוע שעוונותיו מרובים מזכויותיו.